דרקון, דרקון, איפה אתה דרקון? מי חיפש אותי? זה אני, דוד שלך מאמריקה הרחוקה. מה רצית? אולי ראית את הצפרדע? את הצפרדע? אני לא יודע איפה הוא. אבל דרקון, דרקון, אצלנו באמריקה כולנו ערבים זה לזה. כן, אבל בישראל אין ערבות. אנחנו בישראל רק מנגנים על קלרינט ולא ערבים זה לזה. אוי, שמעת את הצפרדע? איפה היא? צפרדע, צפרדע, אוי, הנה הצפרדע. תביא מסרטה.